למה אתה נוגע? אבי, למה אתה נוגע? תדעתי את זה. אתה לא עובד על המקום? שילמת קבלת קהל, לא? לא יודע, למה זה לא? אני מכיר את זה. לא, לא, לא. המקבל על הבחורה. המקבל על הכבוד. טוב, רבותיי, אנחנו נמשיך הלאה בהלכות ליל הסדר. שבוע שעבר דיברתי על ערב פסח בתענית בכורים, דיברתי על הלל שאומרים בליל הסדר. על הלל, איך עושים? כן, רבותיי, דיברתי על הלל. כן, כן. הלל דיברתי. כן, כן. שמעתי את השבוע פעם היום. כן? איך? אז דיברתי, אז מה עוד דיברתי? אז אתה תזכיר לי. סדר פסח גם. מה דיברתי? על ה... איך עושים את הזה, איך עושים את ה... הסבא, הסבא, דיברתי על הסבא? כן, כן. תיארתי לכם איך עושים הסבא? טוב. הראית עוד. טוב, מצוין. לא, אני לא זוכר, כי אני הייתי בהרבה שיעורים, אז אני לא זוכר מה אמרתי. כן, שאני יודע. גם על בדיקת חמץ. בדיקת חמץ, טוב. דיברתי על ארבע כוסות. כן. איזה יין וכל הדברים האלה. כן. כן? ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אחרי הכל שומעים שיכול לאכול, אפשר להקים בשביל להמשיך להיות עיר. יפה, כל זה. מה? מצא בערב פסח. מצא בערב פסח, מה השאלה? לא. אסור לאכול מהבוקר, מעלות השחר אסור לאכול מצה. לא, לא, זה לא נכון. מצה אסור לאכול. לא נכון, הרב לא כתב, הרב לא כתב את זה. איך אפשר לכתוב? זה גמרא מפורשת. אסור לאכול מצה מהבוקר, מעלות השחר. יש כאלה שמתירים לאכול בליל 14 בבדיקת חמץ מצה. אבל בבית, אבל ביום 14 אין שום אדם בעולם שמתיר לאכול מצה. בצבא ובבתי מלון אוכלים מצה בערב פסח. אתם יודעים או לא? בצבא ובבתי מלון אוכלים מצה בערב פסח. גם בתי חולים בערב. כן. אין להם ברירה, אין להם ברירה. לא, להם ברירה, אבל גם על החייל... מה, מה? לא יוכל לראות. לוגיסטיקה. טוב, ובכן רבותיי, בואו נדבר עכשיו המשך הלכות ליל הסדר. עניין אכילת ארבע כזית של מצה. אנחנו קודם כל לפני כן עושים אכילת כרפס. כל המטרה של אכילת הכרפס היא בעצם דבר מאוד מוזר. לוקחים ירק, טובלים אותו באיזה טיבול מוזר ונוטלים ידיים קודם ולא מברכי. כל הטקס הזה הוא משונה. אבל באמת ובתמים עשו את זה כדי לעורר תמיהה של הילדים. כדי שהילדים ישאלו למה עושים את זה היום. ואז אני אומר לו, אני רוצה שתשאל שאלה, כי השאלה שלך היא חשובה לי בשביל לקיים את המצווה של ההגדה. כי אין מצוות הגדה בלי שאלה של ילדים. לכן תקנו מה שתקנו. טוב, אנחנו מקפידים לאכול פחות מכזית כרפס. הרמב״ם כותב דווקא לאכול כזית כרפס. למה הרמב״ם אומר דווקא לאכול כזית כרפס? כי הרמב״ם לשיטתו סובר שכדי לחייב נטילת ידיים צריך דווקא שיעור של כזית. פחות מכזית לא חייבים נטילת ידיים. לכן לשיטתו, כדי שאנשים יצטרכו ליטול ידיים, חייבו אותנו לאכול כזית כרפס. אבל מרן השולחן ערוך חולק וסובר שגם בפחות מכזית יש חיוב ליטול ידיים בדבר שטיבולו במשקה.
לכן אנחנו נוהגים לאכול כזית, פחות מכזית כרפס. ולמה באמת מרן מזהיר אותנו לאכול דווקא פחות מכזית? הסיבה היא פשוטה. כי הרי אנחנו מסופקים האם האכילה של הכרפס היא מוגדרת בתוך הסעודה או מחוץ הסעודה. כי אם האכילה של הכרפס מוגדרת בתוך הסעודה, אז ברכת המזון פותרת. אבל אם האכילה של הכרפס היא מחוץ הסעודה, ברכת המזון לא פותרת. אני לא יודע, כי אני נמצא במצב ביניים. מצד אחד עשיתי כבר קידוש. מצד שני לא נטלתי ידיים. אז לכן אומר מרן, בעצם יוצא, להגיד לך לברך אתה לא יכול, כי יש אומרים שאתה נפטר, בברכת המזון. להגיד לך לאכול גם אי אפשר. למה? כי אם אתה אוכל, אתה אוכל בעצם ולא משלם. למה אתה לא משלם? כי אתה לא מברך ברכה האחרונה. בגלל הספק. ויש אומרים שאתה חייב לברך ברכה האחרונה. במצב כזה, שיש אומרים שאתה חייב לברך ברכה האחרונה, ויש אומרים שאתה לא יכול לברך ברכה האחרונה, עדיף לא לאכול בכלל. או לאכול פחות משיעור, כדי לא להיכנס בתוך הספק. לכן אני חוזר על ההלכה, לפי דעת מרן, אנחנו מברכים, אנחנו נוטלים ידיים, מברכים בורא פרי אדמה על הכרפס, ומקפידים לאכול פחות מכזית. כן? מי שאוכל ביצה, הוא לא מגיע לסביב כוחה. טוב, אז קודם כל להדיש. הרב כתב את המנהג לאכול ביצה, זה מנהג של יהודי בבל. יש פה מישהו עיראקי? לא, אתם לא עיראקים. אז אני רוצה להגיד, רבותיי, בכל ארצות הספרדים, חוץ מעיראק, הקפידו מאוד לא לאכול שום דבר עד נטילת ידיים. ורק את הכרפס אכלו בלי טעם, בלי ריח, כדי לעורר את השאלה של הילדים. אז אנחנו נמשיך במנהגנו. מה שהרב עליו השלום כותב, זה מנהג הבן איש חי. ותשאיר את זה, ותשאיר את זה לעיראקים. בסדר, תשאיר את זה לעיראקים. הוא באמת ובתמים, אני לא סתם אומר, המנהג הזה שהרב כתב הוא תמוע מאוד, אם מותר לי הקטן לשאול, אני לא עומד ושואל. אם באמת אתה אוכל את הביצה שהיא זכר לקורבן חגיגה ומברך עליה בורא נפשות, אז יש לי שאלה, למה מרן השולחן ערוך הזהיר אותנו אלף הזרות לאכול דווקא פחות מכזית כרפס? למה? מה הבעיה? תאכל שלוש כזית כרפס ואחרי זה תאכל ביצה זכר לקורבן חגיגה, תברך בורא נפשות על הביצה ותפתור את הכרפס. למה מרן הזהיר אותנו? אני אסביר לך למה מרן הזהיר אותנו. כי מרן גם היה מקפיד לא לאכול ביצה. ובגלל זה יש את האזהרה הזאת. אז לכן, מה שהרב כותב, זה מנהג הבן איש חי. מנהג יהודי בגדד. בסדר. אבל מכאן ועד להפוך את זה לנחלת כלל ישראל, יש מרחק עצום. אז מה אם זה כתוב בחזון עובדיה? אבל כל הציבור שואל אותי, שהרב סותר את עצמו, ברדיו, שאלו אותי עשרות תלמידי חכמים. הרב כותב בפירוש, בהליכות העולם חלק ב', עמוד כ"ט, תסתכלו שם, שאדם צריך להיזהר מאוד, שלא לאכול שום דבר בין הקידוש לסעודה. כי הוא נכנס בספק ברכה האחרונה. אז מה הנה פתאום שהגענו לביצה של ליל הסדר, מותר לאכול ביצה של ליל הסדר ויברך בורא נפשות? אני לא יודע ליישב את זה. כן, לא יודע ליישב את זה. אני לא יודע. אבל זה היה מנהג של הבן איש חי, והרב כך נהג בביתו, כי זה מנהג של הבגדדים. לבוא לעשות מזה מנהג של נחלת כלל ישראל, אני לא הייתי עושה. במיוחד שיש ראיה מהשולחן ערוך נגד. במיוחד שאנחנו בעדות צפון אפריקה היו מקפידים מאוד, מאוד, מאוד לא לאכול שום דבר. לכן כל אחד יעשה כמנהג אבותיו. ולא להשוות מנהגים מעדות, כל אחד עשה כמנהג אבותיו. ובמיוחד אני חוזר פעם שלישית שיש ראיה מפורשת מדברי מרן השולחן ערוך שדעתו להקפיד שלא לאכול. מתי היו אוכלים את הביצה? אחרי הכורך חותכים את הביצה זכר לקורבן חגיגה. יופי. כן, לקצר בגיד, אם נגיד האנשים של הסדר הם רעבים, לא מורכזים. בוודאי, אני אגיד לך משהו. נו, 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 רבותיי. רבותיי, רבותיי, נו. תקשיבו. אני אסביר לך משהו. אם אתה מדבר על מגיד, אז אני אגיד משהו. מצוות הגדה
היא מצווה עצומה. כבר עשיתי לכם חשבון בשבוע שעבר, עשיתי לכם חשבון? כמה מצוות אדם מקיים של אגדה בלילה הזה? 60. תקשיב, ב-100 דקות 60 אלף מצוות. ב-100 דקות. אם זה 200 דקות, 120 אלף מצוות. אני אעשה חשבון פשוט. תעשו חשבון. למה? יש לך 200 מילים בדקה. כל מילה, 3 מצוות עשה. איזה מצוות? מצווה ראשונה, מצוות תלמוד תורה. כשאני מדבר במכות מצרים, זה אגדות חז"ל. אגדות חז"ל זה תלמוד תורה. מצווה שנייה, זכירת יציאת מצרים. למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. יש מצווה לזכור את יציאת מצרים. מצווה שלישית היא מצוות אגדה לספר לילדים. מצווה שלישית. 3 מצוות עשה. כל מילה. 200 מילים בדקה, יש לנו 600 מצוות עשה בדקה. 10 דקות, 6,000. 100 דקות, 60,000. 200 דקות, 120,000. 200 דקות זה כמעט 3 שעות. אבל אם אדם יש לו פרטנרים טובים במשפחה, כאלה בחורים חכמים, ובנות חכמות, ומנהלים שיחה יפה ערה על העניינים האלה של יציאת מצרים, אדם יכול להגיע לאוצר בלום שמצוות עשה, עין לא ראתה אלוהים זולתך. זה דבר מיוחד במינו. בוודאי שאין לזה אח ורע בכל מצוות התורה. אדם יכול לחיות כמו מטושלח ולא לעשות כמות כזו של מצוות. בוודאי ובוודאי. אבל אני רוצה לעשות סדר. ואני רוצה לחלק בין האגדה בין המצווה של סיפור יציאת מצרים. האגדה, כמו שנהג הרב בביתו, היא קודש קודשי. אסור עוצר. מה זה עוצר? אין יוצא ואין בא. כולם יושבים סביב הכיסאות. אף אחד לא קם מהכיסא. לא האישה הולכת לראות את הסירים. ולא הבנות הולכות לענייניהם. אף אחד לא קם. וכשאומרים את האגדה, כל המשפחה אומרת מילה במילה את כל הנוסח. אבל בשביל הסדר הטוב, אחד קורא בכל לפי הסדר. פלוני, אלמוני, פלמוני, קטע, קטע, קטע. אסור, אני מאוד מאוד משתדל לא להפסיק בקושיות בתוך האגדה, כי ברגע שאתה מפסיק בקושיות, אתה מאבד את הרצף, ומתחילים להתעייף. וזו טעות. תן להגדה להימשך ברצף אחיד, אפילו אם זה קצר מאוד, 10 דקות רבע שעה, אבל כולם אמרו את הכל. האמירה של ההגדה יוצאים ידי חובה של סיפור יציאת מצרים. מה מאפיין את סיפור יציאת מצרים? 3 תנאים. מה מאפיין את סיפור יציאת מצרים? 3 תנאים. התנאי הראשון, שזה סיפור בפה ולא בראש. סיפור, למען תספר. מאפיין שני, שזה יהיה בדרך שאלה ותשובה. דהיינו צריך שתהיינה שאלות קודם. וזה יש לנו בתוך האגדה. מה השאלות בתוך האגדה? מה נשתנה? התנאי השלישי, מה שהגמרא אומרת, פותח בגנות ומסיים בשבח. מה הגנות? מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. זה לא יפה להגיד, אבא שלי היה ככה, אבא שלי היה ככה. אבל זה מה שאנחנו אומרים. כל זה לשבח את השם. כי זה שבח לקדוש ברוך הוא. שאפילו שאבותינו היו עובדי עבודה זרה, ואפילו שאבותינו לא היו ראויים ליציאת מצרים, אבל בכל זאת, השם הוציא אותנו מארץ מצרים בגלל הבטחתו שהוא הבטיח לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. ההבטחה הזו היא הוציאה אותנו ממצרים. אז יש לנו את 3 התנאים בתוך האגדה. נעמה, באגדה כתוב, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. ברוך שומר הבטחתו לישראל, יופי. אז מי שומר את כל הנוסח של האגדה, יש לו הכל. יש לו דיבור, יש לו שאלה ותשובה, יש לו פותח בגנות ומסיים בשבח. לכן מאוד מאוד חשוב ורצוי לא להפסיק בה. אני מפסיק לפעמים באגדה, כשאני רוצה לומר פירוש המילים. פשט, אתם מבינים מה זה פשט? פירוש המילים, מה הכוונה בפסוק הזה? כי הנוסח של האגדה הוא נוסח קצת קשה, לא כתוב בשפה המדוברת, ולכן זו שפה יותר תלמודית, ויש כאלה שלא מבינים, יש טעם לפרש. אבל לא להקשות קושיות, תן לזה ברצף. עכשיו, גמרת את האגדה, שתית כוס שנייה, ברכת ברוך אתה השם גאל ישראל, עכשיו אתה מתפנה למצות, 2 מצות, אני עוד מעט אסביר, אחרי זה מרור, אחרי זה כורך, ואז שולחן עורך, מנה ראשונה, כן?
שתדל לאכול את זה בלי מצות, כדי שלהשאיר תיאבון לאכול את האפיקומן. ואז, אם תעשו חשבון, לפי מה שיוצא לי עכשיו, יש לנו כמעט 3 שעות מלאות, תמימות, עד חצות הלילה. אותם 3 שעות אפשר לעשות דברים בטלים, שזה טיפש וטמבל, שלא ברא השטן, מי שמחליף את הלילה הקדוש הזה בדברים בטלים, אבל אפשר לאסוף יהלומים, ממש ככה. פה להיות יצירתי, יצירתי, ולשתף את כל המשפחה בעניין סיפור יציאת מצרים. ופה אתה צריך לגלות את כל הכישרון שיש לך בכל מיני שיטות. שיטות של כסף, שיטות של מתנות, שיטות של ממתקים, שיטות של כושר דיבור, שיטות של חידונים, כל מיני שיטות. ולהיות ערוכים לזה. אדם לא יכול לבוא פתאום בליל הסדר, בוא נתחיל איזה שאלות, מהגורן ומן היקב. צריך להתחיל לעבוד מעכשיו. אני מעכשיו מכין את החידון של ליל הסדר. כל שנה אני מכין חידון. אני מעכשיו מכין. פתאום אני לומד משהו, אומר, הנה יש פה שאלה טובה, הנה יש פה שאלה בשביל פלוני ובשביל אלמוני ובשביל פלמונית ובשביל פלונית. כל אחת יש לה שאלה. תצלם לנו אותו. לא, זה משפחה. פעם, לא, הייתי באיזה סמינר של בנות, סיפרתי להם את זה, אחרי צהריים דווקא ילדה אחת אצלי בבית, הרב תביא לנו את החידון. לא יפה, תשאירו משהו בשבילי. אבל לא, אני רוצה לגלות לכם. יש ספרים שנכתבו על זה. יש ספרים של חידונים, יש יהודי בסדרות, חבל, אני הייתי מביא לכם את זה, אולי שבוע הבא תזכירו לי, אני אביא לכם. הייתי בשיעור בסדרות, ניגש אברך אחד, אמר לי, אני הכנתי חידון 100 שאלות עם 4 דרגות קושי, קלות, בינוניות, קשות, קשות מאוד. שאלות עם התשובות, שאלות עם התשובות. צילם לי 3 דפים, מכונת כתיבה יפה, יפה מאוד, במחשב, הביא לי את זה. אמרתי לו, תחלק לכולם, הוא הביא, צילם, חילק לכולם, כל השיעור, היו 100 איש, חילק להם. אז אולי אני אביא לכם את זה שבוע הבא. אם מישהו יתקשר אליי, הנה הרב אפי, תקשר אליי שבוע הבא, שאני אביא 3 דפים, 3 דפים, לא, שבוע הבא יום רביעי, אני פה בלי נדר. הנה, יזכיר לי, למה שבוע שנה הבא? שבוע הבא יום רביעי. ואז... בלי נדר, ואז יהיה לכם, ואני אביא לכם 3 דפים, אני לא אצלם לכם, משהו אתם תצלמו לבד, ואז יהיה לכם את החידון הזה, וחשוב, אין לכם מושג, עכשיו תבטיחו פרסים, תבטיחו כסף, תבטיחו מתנות, אתה מושך אותם, ואם הם לא יודעים תשובות, אתה תגיד את התשובות, אדם, כולם יודעים, אני שואל ילד היום, מאיפה היה, הנה אתה תגיד, לא ילד, אתה לא ילד, חס וחלילה, אבל הנה נשאל אותך, אתה מסתכל עליי כל כך יפה, מאיפה בני ישראל התעשרו במכת דם? כתוב בחז"ל, שבני ישראל התעשרו, מה הם מכרו? מכרו מים. למה? כתוב בחז"ל, שאם הוא היה, אם הוא היה נותן לו מים בלי כסף, מה היה קורה למים? היה דם, כולם מכירים, זה מדרש של חז"ל. אתם יודעים כמה ניסים היה במכות דם, במכת דם לבד? תסתכלו במעם לועז, 10 ניסים, אף אחד לא יודע, לא מכירים. תפתחו מעם לועז. אתה פותח מעם לועז, העיניים שלך נפתחות. כמה ניסים היה במכת דם? ואתה מספר. את הסיפור הזה שאני יודע מאיפה בני ישראל התעשרו, כל ילד בגן יודע. עשיתי סקר ילדים, היום כל הגננות אומרות את זה, זה נכס צאן ברזל של הגננות. כמובן, בחינוך הדתי. לא, צערנו הרב, בחינוך הלא דתי, שם ישמור. אני מדבר, זה, אבל אתה יכול להכניס למשפחה דברים שכותב המעם לועז, דברים שהוא מביא בשם חז"ל. זה צריך להתכונן. אני לא מצפה ממך שבליל הסדר תפתח מעם לועז. זה מצחיק. כמו שאני יודע להכין חידון, ואני יושב על המחשב וכותב, ומחפש תשובות, מחפש שאלות, ואני מחפש במעם לועז, ואני מכין את החידון. כל אחד צריך להתכונן. למה מה? אתם יותר חכמים ממני? אולי אתם יותר חכמים ממני, אני לא יודע. אני מתכונן, אני מספר לכם סיפור, אני מתכונן. בלי להתכונן לא שווה ליל הסדר. אני מתכונן במתנות, אני מתכונן בכספים, אני מתכונן אני מדבר במלוא הרצינות, אתם לא מבינים. הנכדים רבים לבוא אליי. למה? הם מחפשים מתנות. אבל אני מרוויח מצוות עשה. כל מילה מצוות עשה. אתם לא תופסים. ב2 בלילה אני רוצה לישון, הוא לא נותן לי לישון, ילד קטן לא נותן לי לישון. למה? הוא רואה את הצעצוע, העיניים שלו מסתובבות.
לא, אני רוצה את זה, אני רוצה, אני עושה כוסות. סיפרתי לכם על הכוסות? לא סיפרתי. אני השנה עושה משהו חדש. זה, אני, הם לא יודעים את זה, אני מספר לכם. כל שנה אני עושה משהו חדש. לוקח. זה מוקלט, זה יעבור עליהם, טוב. אני לוקח את הכוסות האלה, כותב כל כוס, אני מכין כוסות פלסטיק, כותב על כל כוס שם של כל אחד מהמשפחה. אם זה זוג, מבוגרים, גם אני עושה חידון. זוג, אני עושה אותם יחד, משפחה. בעל ואשתו. אבל הילדים הקטנים, הנכדים, כל ילד יש לו כוס. אהרון, זה. לאה, זה. יצחק, זה. וכן על זה הדרך. אסתי, עוד אחת. כותב את כל השמות. שמות. אחר כך יש לי פה ערימה של פיצוחים. בערב החג אני אומר להם, תשמעו, בוטן זה שקל, תזכרו. פיסטוק זה 5 שקלים. זה שקד, 10 שקלים. פקן, 20 שקלים. יש פה ערימה של פיצוחים. ילד שישאל אותי, ויש לי ברוך השם נכדים חכמים מאוד, ילד שישאל אותי שאלה יפה, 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 מאתגרת על הסדר, שאני אתלהב ממנה, אני נותן לו במקום את הפקן. אני לא אומר 20 שקל, אסור להגיד 20 שקל. אבל פקן מותר. הוא כבר יעשה את החשבון, שיעשה את החשבון. אני זורק פרקן לתוך הכוס. ילד שייתן תשובה יפה, יקבל 10 שקלים. אני לא זוכר מה אמרנו מ-10 שקלים כבר. שקט, בדיוק. ילד שייתן פחות, יקבל בוטן. ככה אני ממלא להם את כל הכסף, הם לוקחים את זה איתם על הלילה, וכל הלילה סופרים, סופרים, סופרים. מוצא שבת, הם באים אליי, לא יאכלו, אוי ואבוי. אוי ואבוי אם יאכלו. מוצא שבת, הם באים אליי, סבא, הנה, הנה, הנה. ואני ממיר להם את זה כסף. כמה ייתן? 300 שקל, 400 שקל, 500 שקל? 500 שקל, כולה. מה אני קיבלתי? 120 אלף מצוות עשה. 120 אלף מצוות עשה. כמה אתה משלם על האתרוג שלך ועל הלולב שלך? שילמת 400 שקל, לא? כמה זמן המצווה של האתרוג? שנייה. אתרוג, מחי אגבהה נפק בה. זהו, קיימת את המצווה. פה יש לך כל הערב. מרן כותב בשולחן ערוך. אם לא היה כתוב, אם לא היינו חוזרים על זה, זה פשוט מפחיד, המשפט הזה של מרן. חייב אדם לספר בסיפור יציאת מצרים, כל אותו הלילה, עד שתחטפנו שינה. זה הביטוי בשולחן ערוך. קודם כל חייב. מרן, יש לו הרבה ביטויים. יש לו ביטוי, צריך להיזהר, יש להיזהר, מן הראוי, יש להחמיר, כדאי, ירא שמיים. לא, הוא לא כתב את זה. קודם כל הוא אומר חייב. כל אותו הלילה, לא ב-12:30 הולכים לישון, לא ב-13:30 הולכים לישון, לא ב-14:30 הולכים לישון, עד שתחטפנו שינה. מה פירוש? שאתה מספר ומספר ומספר, עד ש... ואתה נרדם על השולחן, אתה נרדם. אם נרדמת על השולחן, יאללה, אודרוב, לך לישון, מרשים לך. יאללה, לך. לא, בגלל זה, דרך אגב, אחד הטעמים שכתוב בראשונים למה אסור לשתות יין אחרי כוס רביעית זה משום שעל ידי היין הוא יימנע מלספר בסיפור יציאת מצרים. ולמה הרב התיר לשתות אחרי כוס רביעית קפה? זה כדי שהוא יוכל לספר בסיפור יציאת מצרים. אבל אם לא יוכל לספר בסיפור יציאת מצרים, אמרתי לכם שבוע שעבר, מהר שילך לישון. לא, אסור לך לשתות קפה. אסור, אסור. כל מה שמותר לך לשתות קפה, זה רק בשביל שאתה תספר בסיפור יציאת מצרים. עזוב הטעם. הטעם לא מספיק, לא מפריע השתייה. הרב, במקום הפיצוחים שטרות של מונופול? לא, בשום אופן לא. אסור באיסור חמור להשתמש בשטרות של מונופול. אני לא סתם אמרתי, פיצוחים זה פטנט שכותב אותו המשנה ברורה. בעלייה לתורה או ביום טוב. הוא אומר ביום טוב, אז ביום טוב היו מנהלים מסחר. היום יש לנו מקררים, יש מקפיאים. פעם לא היה מקרר. הבן אדם רוצה לאכול בשר טרי בחג, כן? מאיפה יהיה לו בשר טרי בחג? שוחט. שוחט, שוחט כבש, שוחט פרה,
הוא מוכר את החתיכות. איך הוא מוכר את החתיכות? אסור לשקול, כן, אבל בעומד. אבל איך הוא יזכור? אז אומר המשנה ברורה, קח כוסות, בדיוק מה שעשיתי. תכתוב את השמות של הלקוחות שלך, משפחה זו, משפחה זו, משפחה זו, משפחה זו. תיקח פיצוחים, כולם יודעים מה הערך של הפיצוחים. ערך מוסכם. אתה נותן לו חתיכת בשר, אתה מעריך אותה 100 שקל. 100 שקל, אתה לוקח 5 פעמים פקן. אמרנו פקן זה 20, נכון? 5 פקן אתה מכניס בפנים בשם שלו, הוא יודע שזה 100, אני יודע שזה 100, ואני שומר את זה למוצא שבת. מוצא שבת הוא בא לקבל, משלם לך כסף. משנה ברורה ומפורש. אבל לשים פתק שכתוב עליו, זה שיטרדי אותו, זה אסור. למה הפיצוחים מותר? כי הפיצוח לא כתוב עליו כלום, זה פרי. אתה יודע, אתה יודע בשכל. בשכל מותר לערער בכסף. אסור לדבר על כסף, ואסור לכתוב כסף, ואסור שיהיה כתוב כסף. אבל ברגע שזה רק מחשבה, זה מותר. הנה הדוגמה שמביא המשנה ברורה. אז אני החלטתי לקחת את הפטנט של המשנה ברורה, לעשות את זה מצוות סיפור יציאת מצרים. ובעזרת השם, שנה הבאה אני אספר לכם איך שזה יהיה, אני בטוח שזה יהיה מוצלח מאוד. בטוח! בסייעתא דשמיא. אבל אני שוב חוזר, יש לי שכן, תשמעו טוב, שכן שהוא ירח, יש לנו קיר גובל, יש לנו קיר גובל. אנחנו הלכנו לישון, 2 בלילה, אני שומע צרחות, וואי, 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 הרבה ילדים, וואי, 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 אמרתי איזה סיפור, אבל מה הצרחות? מחרת הוא סיפר לי. אומר, גיסו הוא מומחה, מורה, הוא גר בנווה איילון, נוף איילון, שם השאלבים, הוא מורה בישיבה תיכונית. מה המומחיות שלו? גיאוגרפיה וידיעת הארץ והיסטוריה. והוא מומחה גדול לעריכת חידון חפש את המטמון. אז מה הוא עשה? לקח חידונים, לקח מאמרי חז"ל על מכות מצרים, וכתב כתבי חידה, שמתוך כתבי החידה אתה מבין מה התכוונו חז"ל במכות האלה. מתוך כתבי החידה אתה מגיע למטמון. איפה היה המטמון? המטמון היה מחובה באיזה ארון, בתוך כיס של חליפה. ומי שזוכה במטמון, מקבל את הפרס הגדול. ומה היה המטמון? ואיזה פח ישן, לא פח, איזה כלי חרס ישן כאילו, שבתוכו יש כתב חרטומים, כאילו ממצרים, שמגיע לו את המתנה. אבל איך מגיעים למטמון? שאלות. יש שאלות מנחות, אתה צריך לפתור אותם על שאלות. תוך כדי שאתה פותר את השאלות, אתה לומד על יציאת מצרים ואתה לומד על מכות מצרים. כישרון גדול. אז בגלל זה, בשתיים בלילה היה צרחות. מה הצרחות? שהם התלהבו. וואו, וואו, וואו. מחרת הוא סיפר לי את זה. אמרתי, איזה רעיון. תשמע איזה רעיון. האנשים האלה, קודם כל, התלהבו. אף אחד לא הלך לישון. ורצו בכל הבית, והבית שלהם בטח היה כמרקחה. הרבה ילדים היו, אבל תראה איך הוא סיפר להם סיפור יציאת מצרים. אף אחד מהם לא ישכח שום אגדה של חז"ל שנאמרה באותו הלילה. למה? זה נאמר בצורה יפה, זה נאמר בצורה של חידון. דרך אגב, זה הטעם שחכמים חייבו את סיפור יציאת מצרים בדרך שאלה ותשובה. למה לא אמרו להיות, להגיד פרונטלית את דברי האגדה, כמו שאני אומר עכשיו? שאלה ותשובה זה כלל בדידקטיקה, כלל ברזל בדידקטיקה, כל מי שלמד הוראה יודע שאם אתה מצליח, אתה רוצה לדעת מה זה שיעור מוצלח? אם אתה תצליח שילד אחד מהכיתה ישאל אותך את שאלת המפתח של השיעור. אם אתה תצליח להביא שילד אחד ישאל את שאלת המפתח של השיעור, אתה תקבל על השיעור מבחן, יש דבר כזה שנקרא מורה שעושה שיעור מבחן, מגיעים מפקחים, משגיחים עליו ועוד ועוד. דרך אגב, אני לא למדתי דידקטיקה, חסדי השם, אשתי למדה הרבה והיא מנחה אותי כאילו, אבל אני יודע את הדברים האלה. אז מקבלים ציון מצטיין. אבל אם יש רב כזה, נה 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 נה, מורה החומר, זה מורה, לא שווה לזה ולמורה הזה. ככה מורה מלמד. אתה צריך שהכל יהיה עם התערבות של התלמיד. זה הרעיון. עכשיו, בגלל זה אמרו חז"ל, שבשביל לקיים מצוות אגדה, זה לא מספיק שתבוא לילד לספר לו. אתה צריך שהילד ישאל שאלה. בגלל זה חז"ל אמרו, תעשה כרפס. הרמב״ם אומר עוד מנהג, שאנחנו לא נוהגים בו היום. הרמב״ם אומר, וצריך לעשות מנהגים שהילדים ישאלו שאלות. אז מה עושים? נותנים להם כרפס, מחלקים להם כליות ואגוזים, מסלקים את השולחן שלפניהם,
לא נוהגים היום, מסתים את הקערה, אבל פעם לפי הרמב״ם היו לוקחים את השולחן, שולחן שבת, לוקחים אותו, לאן אתה לוקח אותו? אבא, מה אתה עושה? מה אתה עושים לאכול? מה אתה עושה? לוקח את השולחן. לא. ומה מוסיף הרמב״ם? עוד דבר. וחוטפים המצה זה לזה. כך כותב הרמב״ם. פרק ז' מלכות חמץ ומצה על החבב. וחוטפים המצה זה לזה. מה זה החוטפים המצה זה לזה? צריך מחקר. מה זה? מה הרמב״ם מתכוון חוטפים? אולי מזה המנהג של הפיקומן, שמחביאים, אולי זה הוא התכוון. אבל כל זה הוא הרמב״ם. למה חוטפים? אתה יודע למה חוטפים? כדי שהילד יישאר ער. אם הוא לא יחטוף, הוא נרדם. אז חוטפים, אולי נותנים פרס למי שחוטף, מי שלא חוטף. אתה רואה ברמב״ם שהיה חשוב לו מאוד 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 לעשות כל מיני שיטות להסב את תשומת ליבו של הילד. זה הרעיון המרכזי. אז טוב, אז בוא נשתמש בשיטה של היצר הרע. היצר הרע אוהב כסף, נכון? יצר הרע אוהב כסף, הכניס לנו את זה. בוא ניקח את היצר הרע של הכסף ונעשה ממנו מצוות. נו, פשוט. אז אני אומר, אני עובד על זה, באמת עובד. אני עובד מאוד קשה, כולם יודעים, אני עובד קשה. ויודעים שאני צריך להפתיע אותם. ויש, ואני לא יכול לשאול שאלה ששאלתי לפני 5 שנים אפילו, כתוב לי, חידון תשעין עין ב', חידון תשעין עין ג', חידון תשעין, פעם אחת שאלתי שאלה מתשעין, שאלת אותנו, יודעים את התשובה כבר, מה אתה צריך לחדש? אני עכשיו צריך לחדש דברים, איפה אני אחדש להם? הם זוכרים הכל, מה אני אעשה עכשיו? לא, ברוך השם, צריך לחדש. לא, אני לא מדבר על ילדים. עזוב, גם מבוגרים, רבותיי, גם מבוגרים, ילדים ומבוגרים. המצווה היא יחד עם הילדים, אבל לא רק. גם מבוגרים מקיימים מצווה. בקיצור, צריך להשקיע. ומי שחושב שמסתפקים אם ישקיעו באוכל ובמצות, אז הוא טועה. כי אוכל ומצות זה מצווה חד פעמית. אבל המצווה של ההגדה היא מצווה בלי גבול. והיא דבר העיקרי שצריך להשקיע בלילה הזה. ואני חוזר על מה שאמר מרן. חייב אדם לספר בסיפור יציאת מצרים כל אותו הלילה. עד שתחטפנו שינה. עד שתחטפנו שינה זה דבר קשה. הנה, רבי עקיבא. רבי עקיבא יוכיח. רבי עקיבא היה לומד כל אותו הלילה. עד שאמרו לו, רבות תלמידיו, רבותינו. הגיע הזמן, קריאת שמע ששחרית. לכן אני חוזר, מצוות ההגדה היא מצווה מאוד מאוד יקרה. אז אני אומר, שוב אני אחזור על מה שהתחלתי. נהיה פרקטיים. ההגדה היא קודש קודשים. לא מעריכים בה. למה? כדי שכל המשפחה ללא יוצא מן הכלל תאמר את כל הנוסח של ההגדה מילה במילה. כי אמירת ההגדה היא קודש קודשים. אז זה אפשר לתמצת. אפילו 10 דקות, 15 דקות. אם צריך להסביר פשט, מסבירים פשט. זהו. אחרי ההגדה, מתפנים אחר כך למצות, כמו שאמרתי, מרור, כורך, שולחן עורך, יש לנו עכשיו עוד 2.5-3 עד חצות הלילה, פה אפשר להתפנות להגדה. פה עכשיו אפשר לדעת. מה שתרצה, תשאל. מה שתרצה. עכשיו, מכאן, יש לנו. חכם עיניו וראשו, לא ייזכר 10 דקות לפני חצות שלא אכלנו אפיקומן. צריך לפחות 3/4 שעה כדי שיגיד הלל בנחת. ולכתחילה צריך להקפיד לומר את הברכה האחרונה של ההלל, ברוך אתה השם מלך מולל בתשבחות, לומר אותה לפני חצות הלילה. בדיעבד, אם לא אמר אותה לפני חצות הלילה, יכול לומר אותה גם אחרי חצות הלילה. אבל מרן הזהיר אותנו שאסור לכתחילה לאכול את האפיקומן אחרי חצות. תשאלו למה. התשובה היא כך. יש לנו סתירה במשניות בין המשנה באיזה הוא מקומן ובין המשנה בפרק 3 של מסכת מגילה. באיזה הוא מקומן כתוב, הפסח אינו נאכל אלא בלילה, ואינו נאכל אלא לבנויה, ואינו נאכל אלא צלי, ואינו נאכל אלא בחצות. שמעתם? מישהו, הרב תורג'מן מנתיבות, שלח לי חידה, אמר לי, תכניס את זה לחידות שלך, הנה אני מגלה לכם משהו, תגיד, אמר לי, מדרש פליאה, הפסח אינו נאכל אלא בחמץ, מה זה בחמץ? אמרתי לו, הנה, אינו נאכל אלא בלילה, אינו נאכל אלא חמץ, חצות, אינו נאכל אלא מם, בנויה, אינו נאכל צדיק, צלי,
אז זה נפשט, אינו נאכל, אלא בחמץ. זה פלא גדול, פסח נאכל בחמץ. זה הפשט, זה הרב טורג'מן, יזכר לטוב, זה השמה של הבבא סאלי, הוא מוציא חוברות יפות על החגים. הוא מוציא חוברות מאוד יפות. דרך אגב, הוא כתב עוד חידוש. אתם יודעים שלפי הקבלה, הסדר של עריכת הקערה, הקערה היא כנגד 10 ספירות. אתם יודעים או לא? מה זה 10 ספירות, אתם יודעים? לא, אני גם לא יודע. 10 ספירות זה סוד הבריאה כולה. כל סודות התורה יש ב10 ספירות. לא, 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 לא. פתח אליהו, כולו זה 10 ספירות. אנחנו לא אומרים, פתח אליהו, אני זכור לטוב, אמר, ככה קוראים מהר. כל סודות התורה נמצאים ב10 ספירות. כל המושג של הבנת האלוקות, הבנת השכינה, הבנת הקדוש ברוך הוא, מה שאתה יכול להבין בתורת הנסתר, נמצא ב10 ספירות. 10 ספירות זה הדרגה הכי עליונה של הקדושה שיש בעולם. אז הרב ארי הקדוש אומר שיש 10 פרודוקטים בתוך הקערה, וכל אחד ואחד כנגד 10 ספירות. תפתחו את המחזור, תפתחו מחזור, תראו, סדר הקערה לפי ארי הקדוש, כל אחד כנגד מה שהוא. אתם רואים? 3 המצות כנגד כתר חוכמה בינה. הזרוע בצד ימין. למה? כנגד החסד. חסד זה דרוע ימינה. הביצה בצד שמאל. למה? ביצה זה כנגד מידת הגבורה, מידת הדין. ככה זה, ביצה זה מידת הדין. ושמים אותה בצד שמאל, כי מידת הדין זה בצד שמאל. אחר כך יש לנו חרוסת, אחר כך יש לנו כרפס, אחר כך יש לנו מרור, מרור באמצע, ביצה אמרתי כבר, חרוסת באמצע, מרור באמצע, ולמטה, למטה, במרכז למטה, זה החזרת כנגד מידת היסוד. יסוד, קדושה, חזרת. למה חזרת נגד יסוד? אנחנו לא יודעים, אבל זה מה שכתוב. אבל מה זה חזרת? זה הארי הקדוש אמר, חזרת. ולמטה, למטה, רגע, למטה, למטה נמצאת. למטה למטה נמצאת הקערה, נו, למטה למטה נמצאת הקערה, הקערה זה כנגד מלכות. יחד הגענו ל10 ספירות, כל זה תראו במחזור. אז אני באמת הסתפקתי, מה זה החזרת? אני יודע, מרור זה מרור, זה חסה, חזרת זה מרור. אז מה זה אמר לנו ארי הקדוש? אז הרב טורג'מן אמר שהרב הבבא סאלי היה שם בחזרת אולשין, עולש. מה זה עולש? אינדיבה. מכירים מה זה? זה סוג של חסה. דרך אגב, בגמרא כתוב שאדם יוצא ידי חובה במרור, הגמרא מביאה בהתחלה את החסה, אחר כך מביאה אולשין. אולשין זה אינדיבה, אינדיבה זה סוג של חסה. סוג, מכירים את זה? מוכרים את זה בחנויות, בקופסאות פלסטיק האלה. סוג של חסה קטנה כזו. הצרפתים מאוד אוהבים את זה. אינדי, בדיוק, בדיוק, הנה יש לנו פה מסעדן, אז ודאי יודע. זה סטייל, לא בשבילנו. זה לא כך, זה אין לו כשרות מעודרת בצד החרקים, לכן לא מומלץ לאכול את זה, אז לכן, אז יש לנו, אבל הוא היה שם את זה שם בחזרת, זה פתר לי את הספקות. ומי שלא יודע, ייקח פעמיים מרור, אחד באמצע כנגד מרור, ואחד למטה כנגד חזרת, אבל לסדר את הקערה לפי הסדר של הארי הקדוש, ויש בזה סודות גדולים. אתם יודעים שמנהג כל יהדות צפון אפריקה, ביררתי את זה, מרוקאים, טוניסאים, אלג'יראים, לובים, כולם נוהגים לקחת את הקערה לפני שמתחילים את הסדר, מסובבים את הקערה על ראשי המסובים. והמרוקאים אומרים שיר מיוחד, בבהילו יצאנו ממצרים, ואנשים פותחות בצהלולים, ממש יפה מאוד. ואני כל הזמן, הייתי בליבי קצת צוחק על המנהג הזה. אמרתי, מה, זה מנהג שזה. עד שראיתי, זה נאמר, צוחק מי שצוחק אחרון. עד שראיתי מה שכותב הרב חידה, ומה שכותב רבי חיים פלאצ'י, יותר נכון, הראו לי. שני רבנים הראו לי, והם הראו לי
כמה המנהג הזה מנהג שיסודו בהררי קודש. מעניין שהספרדים בארץ לא נהגו את המנהג הזה, אבל דווקא הרב חידש שהוא היה בארץ ישראל מספר על המנהג הזה, ורבי חיים פלאייט שהיה בטורקיה הוא מספר על המנהג. מה הוא אומר? הוא אומר, הקערה יש בה 10 ספירות, כל ההתגלמות של השכינה כביכול כביכול נמצאת בקערה, וכשאדם לוקח את הקערה בליל הסדר ומעביר את זה על ראשי המסובים, באותו הרגע מקבל שפע של קדושה מהשמיים על ראשו של העובר מתחתיו. כך הוא אומר, דברים מדהימים. אז אתם מבינים מה זה? איזה עוצמה, איזה עוצמה. רבותיי, לא לזלזל. כמה אנשים מחפשים ומחכים ומרוצים להגיע לדרגות, ויש לך פה את זה מוכן, קח את זה, תקח את זה ותעשה. אז לכן אני אומר, אני בעצמי ראיתי שהרב היה מסדר בעצמו את הקערה של ליל הסדר, לא היה נותן לאף אחד. בדרכו לבית הכנסת, הוא היה חדר שינה, הוא היה לומד, אז אמרו לו, הוא היה לובש בגדים של שבת, של החג, יורדים לבית הכנסת, אז רגע אחד אומר, איפה הקערה? לוקח את הקערה, פותח את המכסה, ומסדר כמה דברים לפי מה שנראה לו, וזה הסידור שיהיה. פעם היחידה בעולם שהוא היה נוגע בשולחן, שולחן השבת, שולחן החג, זה היה בזמן הקערה. לסדר את הקערה, סידור הקערה הוא מאוד מאוד חשוב, יש בזה סודות עליונים. בקיצור, הלילה הזה זה לילה מיוחד מאוד, מלא מצוות, אין גבול למצוות, אין גבול לערך. לכן אני אומר, גם הקערה הזאת יש בה כל כך הרבה דברים, ניקח את זה וננצל וננצל ולא נבזבז את זה על כל מיני שטויות. בוודאי ובוודאי שמי שמדבר דברים בטנים בלילה הזה, זה פשוט דבר חסר ערך. זה אדם שלא יודע להעריך מה נותנים לו. הגמרא כתוב, איזה הוא טיפש, איזה הוא שוטה, הגמרא אומרת, זה שמאבד כל דבר שנותנים לו. זה הביטוי. מה זה שוטה? לוקח שטר של 200 שקל וקורע אותו ברחוב. מי עושה דבר כזה? זה שוטה. רואים אותו ככה? פסול לעדות. קניינו לא קניין, גירושיו לא גירושין, קידושיו לא קידושין, שוטה, מה לעשות? אז עכשיו, אם יש אדם שנותנים לו יותר מ-200 שקל, נותנים לו מצוות עשה, והוא קורע אותם, נו, מה אנחנו נגיד עליו? ועל זה חז"ל אמרו, לא, אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנסה בו, הוא השטות. זה הפשט. שטות! שטות! טוב, אנחנו נדבר עוד. אני נוהג ככה באופן אישי, אני אסביר את זה, שנייה. אז לכן, אז אני חוזר על מה שהתחלתי. האגדה, קודש קודשים. לגמור אותה, רבע שעה. להסביר פירוש המילים, אבל לתת לעבוד ברצף. לאחר מכן, שולחן עורך, מנה ראשונה, מכאן יש לנו עכשיו שעתיים וחצי נטו סיפור יציאת מצרים. עכשיו רגע, לא לשכוח להתחיל לאכול את האפיקומן לא בעשר דקות האחרונות לפני חצות הלילה. חצות הלילה 12:40. לא ב-12:30 להיזכר באפיקומן. למה? כי אם אתה תיזכר באפיקומן 12:30, אז יהיה לך עכשיו ברוך מלך מולה בתשבחות אחרי חצות. בדיעבד, אם אדם אמר מלך מולה בתשבחות אחרי חצות, יצא, אבל רק בדיעבד, לכתחילה צריך אדם להקפיד, לגמור קודם. כן, מה אתה שואל? נשים חייבות בכל המצוות של אותו הלילה. מרן כותב בשולחן ארוך. גם הנשים חייבות בארבע כוסות, ובכל המצוות הנוהגות באותו הלילה. זה הלשון בשולחן ארוך, אני חוזר לך מילה במילה. גם הנשים חייבות בארבע כוסות, ובכל המצוות הנוהגות באותו הלילה. יש הבדל אחד ויחיד בנשים. מה הוא? דיעבד בהסבה. לא לכתחילה, לכתחילה היא חייבת. דיעבד. אינה חוזרת. כתחילה חייבת. אישה בהיריון, שקשה לה, אמרתי לה, יש לי פטנט. מה הפטנט? שבעלה יגיד שהוא מקפיד עליה. אז אם הוא מקפיד, אז טוב, אז הוא מקפיד, אז היא פתורה. כבוד בעלה. גם אומר אמירה בעלמה, שזה לא נכון? זה לא נכון. זו אמירה, אבל זה לא... היא מקפידה עליו. אתה רפתן. תנסה להקפיד. הבנתי שהרמב"ם אומר לא חייב הסבה.
טוב, אה? נראה מי יקפיד על מי, אתה אומר. טוב. מי קשה אותו הרעדות שלי? אגב הגברים. לא, זה לא הרמב״ם, חס וחלילה. מה, הרביה, יחיד. דרך אגב, הרביה גר בצרפת. והוא פנה ימינה או שמאלה, הסתכל על המלכים, אף אחד לא עושה הסבא. אבל אם הוא היה במזרח התיכון, היה הולך למעל בדואי, היה רואה הסבא. השייח הבדואי, הזקן שבחבורה, יושב על קורסה ועושה הסבא כל היום, מהבוקר עד הערב, מעשן נרגילה ושותה קפה שחור. זהו. אז, אבל זה לא הסיבה שאנחנו דוחים את הרביה. הסיבה שדוחים את הרביה זה בגלל שאין לנו כוח לשנות תקנות חז"ל. ברגע שחז"ל תקנו שצריך לעשות הסבא, אפילו אם השתנו הנתונים והיום לא יעשו הסבא, אבל כמה שחז"ל תקנו, אי אפשר לשנות את זה. הראיה, חזרת השץ. הראיה, ברכת מעין שבע. ברכת מעין שבע היום היא לא רלוונטית. אין לנו מזיקים, אין לנו זה, בכל זאת. אוי ואבוי לרב שיבוא ויבטל ברכת מעין שבע, אנחנו נגיד שהוא רפורמי. למה? כי אתה עוקר דבר מדברי חז"ל. גם תקנת חז"ל שתקנו לעשות הסבא, אין לנו כוח לשנות אותה. לכן כל הראשונים, ללא יוצא מן הכלל, דוחים את דברי הרביה. ומרן הבית יוסף דוחה אותו גם, ולא מביא אותו אפילו. היחיד שהביא אותו זה הרמה. והאשכנזים כותבים, המגן אברהם כותב, שבשעת צורך גדול אפשר לסמוך על הרביה ולא לחזור. אבל לדעת מרן אין לסמוך על הרביה. מי שלא הסב, חייב לחזור בכל המצוות. מי שלא הסב, חייב לחזור בכל המצוות. חוץ מאישה. כי אישה אפשר להגיד שמעיקר הדין היא פתורה, רק מרן אומר, נשים שלנו חשובות, בגלל זה הן עושות הסבא, בגלל שהן חשובות. אבל משמע, שחשובות, נתנו להם זכות להסב, אבל לא נתנו להם שזה מעכב. זה הסברה. טוב. שנייה אחת. התחלתי להגיד, מאיפה נובע המחלוקת, האם המצווה היא עד חצות או המצווה היא עד הבוקר? אז אמרתי שיש בזה שתי משניות. משנה ראשונה, הפסח אינו נאכל אלא עד חצות. משנה שנייה, בפרק שלישי ממסכת מגילה, בה כתוב, כל דבר שמצוותו בלילה, כשר כל הלילה. ואחת הדוגמאות, כגון קורבן פסח. מה כתוב במשנה? שקורבן פסח, כשר כל הלילה. ואילו בפרק איזו מקומן כתוב, שקורבן פסח אינו נאכל אלא עד חצות. אז תחליטו. יש פה סתירה במשניות. ואכן, יש בזה סתירה גם מחלוקת בראשונים. הרמב״ם אומר, והריף שמצוותה כל הלילה. הראש אומר, מצוותה עד חצות. ומזה יש לנו נגזרת גם לעניין מצוות הגדה, וגם לעניין מצוות אכילת מצה ומרור. למה? מצוות אכילת מצה ומרור תלויה בקורבן פסח. מאיפה יודעים שמצוות אכילת מצה ומרור תלויה בקורבן פסח? שנאמר בפסוק. על מצות ומרורים יאכלו. כלומר, אחד תלוי בשני. אז למאן דאמר שמצוות קורבן פסח זה עד חצות, אז גם מצוות אכילת מצה זה עד חצות. גם מצוות הגדה תלויה בקורבן פסח. למה? לא אמרתי לך, אלא בשעה שמצה ומרור מונחים לפניך. כלומר, מצוות הגדה תלויה במצוות מצה. מצוות מצה תלויה במצוות קורבן פסח. כלומר, הכל מתחיל בשאלה אחת. מתי מצוות קורבן פסח? מי נחלק בזה? רבי עקיבא ורבי אלעזר בן עזריה. רבי אלעזר בן עזריה אומר עד חצות. רבי עקיבא אומר עד הבוקר. כמו כך נהג רבי עקיבא בעצמו, אתם זוכרים? כולם מכירים את המשנה. רבי עקיבא ישב בבני ברק בליל הסדר עד הבוקר. כי לשיטתו המצווה זה עד הבוקר. רבי אלעזר בן עזריה לא עד חצות. אבל משום כבודו, רבי אלעזר בן עזריה גם היה באותה קבוצה, אם שמתם לב. הוא היה באותה קבוצה של החמישה החכמים שהיו. היה רבי טרפון, רבי יהושע, רבי אלעזר, גם היה. אבל לא, יש דרך ארץ. רבי עקיבא אומר עד הבוקר, נשארים עד הבוקר. מה, אתה רוצה שהוא יקום באמצע וילך? נכון שרבי אלעזר היה נשיא ישראל, אבל הוא היה כולו ילד. נכון, הוא היה ילד. אני כבן 70 שנה. נכון, כבן 70 שנה כולו. רבי עקיבא היה, התחיל את הקריירה שלו בגיל 40. והוא חי עד גיל 120, כידוע לכם. בגיל 120 נפטר. יותר נכון, הוא מת על ידי האכזרים.
ויש לנו, אז ודאי שרבי עקיבא היה גדול ממנו בשנים, והיה גדול הדור, אז נהג בו דרך ארץ. אז נשאר רבי אלעזר בתוך חדרו של רבי עקיבא עד הבוקר, יפה מאוד, שהיו מסובים בבני ברק. יש שאלה, איך רבי טרפון יושב מסובים בבני ברק מול רבי עקיבא? הרי רבי עקיבא היה גדול הדור, וכתוב בהלכה שאסור לעשות הסבה מול הרב. כתוב היו מסובים בבני ברק, מסובים הכוונה בהסבה, אבל אסור לעשות הסבה בפני הרב. אז מה נגיד? שהוא הרשה להם, מחל להם, אמר להם אני מוחל לכם, מוחל. לא רק לא הקפיד, לא רק לא הקפיד, יש הבדל בין זה לבין בעל. בעל סתם הוא לא מקפיד, אבל רב לא מספיק שבסתם הוא לא מקפיד, רב צריך להורות לו שהוא מוחל לו, ואם הוא לא מורה לו שהוא מוחל לו, אסור לו לעשות הסבה. זה ההבדל, מבין? מבין? אני למשל כשהייתי עושה סדר אצל הרב, אז לפני הקידוש הייתי לוחש לו באוזן, הרב ייתן לי רשות לעשות הסבה, אם הוא לא נותן לי רשות אני לא אעשה הסבה. בסדר? הוא היה מרשה לי. גם רבי אליעזר ורבי יהושע, רבותיו של רבי אליעזר. כן, אבל היה גם וגם. הרב, החתן אצל חמיד צריך גם לבקש ממנו שזה, ישמחה לו? זה כמו אבא? יש הבדל, באבא לא צריך לבקש רשות, אתה יודע למה? לא, ליבו, לא בגלל זה, ליבו גס בו, כתוב, לא בגלל מוכל, לא מוכל, כן מוכל, לא, לאבא זה אבא, לא, לא, מותר לעשה בפני אבא, זה ההלכה, זה ההלכה מפורשת, בשולחן ערוך, בהלכות כיבוד הורים. כבנים, לא כאבדים. זהו, חז"ל לא תקנו שאסור לעשה בפני אבא. אז אולי נגיד שדין חמיב הוא לא יהיה גרע מאבא, בנו של עולם. אם אבא לא מסב, אז קל וחומר חתן, לכאורה. לכאורה, מדין חתן נראה לי שהוא צריך, מותר לו להסב. רק אם זה רבו מובהק, שהוא גדול הדור, זה דין אחר. גדול הדור. למשל, בן אצל אביו, אפילו שאבא שלו גדול הדור, מותר לו להסב. למה? אפילו שהוא גדול הדור, נוהג בו אביו, זה אביו, אביו. חתן פחות. נכון, זה הדין, זה הדין. נראה לי שלא. שהוא לא גדול הדור, התכוונתי. חתן, חתן, סתם, חותן וחתן. נראה לי שלא צריך. טוב, אז התחלנו להגיד לגבי המחלוקת של רבי עקיבא ורבי אלעזר בן עזריה, וכיוון שזו מחלוקת בראשונים, לכן מרן השולחן ערוך מזהיר אותנו ואומר, אתה תחמיר לשני הצדדים, אין לנו הכרעה, אתה תגמור את כל המצוות לפני חצות. יחד עם זאת, אחרי שגמרת את כל המצוות לפני חצות, עכשיו נשארה לי השאלה, מהי מצוות סיפור יציאת מצרים? מרן ממשיך, חייב אדם לספר בסיפור יציאת מצרים כל אותו הלילה עד שתחטפנו שינה. מה קרה? הרי אמרת לפני רגע עד חצות. לא, אני מחמיר עד חצות. אולי הלכה כרבי אלעזר שזה עד חצות, אבל עכשיו אחרי שכבר עברתי את חצות וקיימתי את המצוות, עכשיו נשאר לי שאלה, אני עכשיו חייב לספר? בטח, אולי הלכה כרבי עקיבא שזה עד הבוקר, אז תספר, אז תמשיך לספר עד שתחטפנו שינה. אז הרב, אם הנשים עייפות, אני לא יכול להחמיר עליהם חוץ חוץ את מצרים ולשאיר את החצי השני. החצי השני גם כחשוב. מה החצי השני? מה זה חצי השני? מי בכלל המזון בעל? אני חייב לשאיר להם, אבל חלק יתפזרו וחלק ילכו ועייפים. טוב, התשובה היא, זה ברור כשמש, אני דיברתי רק במקום שלא מתפזרים. אם מתפזרים, לא דיברתי. פשוט. אני דיברתי עכשיו כאילו גבוהה גבוהה, כולם חיילים, צייטנים, בוודאי שיש מקרים שזה לא עובד, אתה צריך להגיד לי. הנה, אתמול היה לי מישהו בסדרות, שהוא אומר לי, הוא מתאר לי המצב כזה, הוא היחיד שחזר בתשובה בבית שלו, היחיד. הוא נשוי, ברוך השם, ירא שמיים, אברך, הכל יפה. הוא מגיע להורים, מגיע להורים, מגיעים האחים שלו עם משפחתם, מגיעים עם רכבים, וזה... הוא עורך את הסדר, אבא שלו לא דתי, אמא שלו לא דתיה, הם כמובן מקפידים על כשרות, הכל בסדר, הכל מוטל עליו. עכשיו הזכרתי, זה לא היה בסדרות, זה היה במודיעין, אתמול בבוקר היה יום שכולו תורה במודיעין. בקיצור, אז הוא אומר, כל הסדר מוטל עליו. אז הוא שאל אותי, שאלות פרקטיות, איך עושים? אנשים חילוניים, מה אתה צריך לדבר אליי? אמרתי לו, בשבילך, כשאתה מדבר עם האדם החילוני, זה כמו שאני מדבר עם הנכד שלי, למה? כי החילוני הזה מתחיל את הדרך.
הוא עכשיו פוגש את היהדות בפעם הראשונה. אז אתה צריך להפעיל את כל הכישרון שלך, להחכים, לקחת קלטות של הרב זמיר כהן, לקרוא חומרי הסברה של הידברות, ולעבוד איתם, ולעשות דברים של עיקרי היהדות. זה התפקיד שלו. וכמובן, אוי ואבוי, מתפזרו. אז בוודאי שהוא צריך להשקיע שלא יתפזרו, זה בכלל לא שאלה. חכם עיניו בראשו. אם מתפזרים, זה לא שווה כלום. צריך להתאמץ, בשביל זה אני אמרתי, קודם כל, להחזיק את הסדר, שיהיה אמירת האגדה זורמת. אחרי זה, אם מתפזרים, אז לקחת ילד אחד, קיימת את המצווה בילד אחד, בסדר? ובעצם אתה צודק. אם מתפזרים וקמים מהשולחן, זה לא שווה. בסדר? אחרי ברכת האגדה, בזמן... אחרי האוכל. לא, לא אחרי אוכל, אחרי האגדה. אחרי ברכת המזון. אני יודע. אחרי, כן, אפשר אחרי. אתה מתחיל להביא ציפורים. נכון. נכון. לפי העניין, הכל לפי העניין. הכל לפי העניין. תקשיב טוב, הכל לפי העניין. הכל לפי העניין. אתה צריך להיות חכם עיניו בראשו. צעירים לא הלכו לישון, כי יש משל לא קומו לתפילה. כל אחד עם השק שלו, כל אחד עם השק שלו, אתה אומר. עם החבילה שלו. זה לא ירושלים. זה לא ירושלים, טוב. בסדר גמור. חזקו ואימצו, בעזרת השם, שבוע הבא אנחנו נמשיך. רק שתזכירו לי מה אמרתי היום, שאני ידע שאני לא אחזור. שמע את זה עוד פעם ותזכיר לי. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך אמר להם תורה ומצוות שנאמר.